שלום וברוכים הבאים לפרק של אופנדור דוד, ואנחנו עוד פרק של הפרלמנט, ואנחנו פה עם קרוקס. כן, זה אני. אז קרוקס, למה הבאתי אותך פה? כי אתה הולך לעזור לי, אני הולך לנצל את החברות שלך כדי שתעזור לי פה עם הדבורים. אם אתם זוכרים פה את הדבורים מפרק שעבר, השגנו כברת עם דבורים, עשינו עוד כברת מלאכותית כזאת, אני עשיתי אחרי זה עוד אחד, והם כולם מלאות בדבש טעים. אני צריך לעשות עוד כברת, אני רוצה לשים עוד אחד פה ליד, עשיתי אותם לגובה בגלל שלשים למטה מדורות. אז אתה רואה נוזלות ככה מלאות בדבש, מזיעות דבש מלמטה. זה קצת בזבזני, כי הכל נופל על הרצפה. כן, אתה חושב? כן, קצת מגיל. צריך לנקות אותם. תכף נאסוף את הדבש. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, הדבורים הרבה פעמים הולכות רחוק כזה ונעלמות. לא, לא, לא ברור מה הם רוצות. ומישהו מטומטם שם פה פנסים, כנראה חשב שהדבורות לא יכולות לעוף. הוא לא הבין איך דבורה עובדת. אז מה שנעשה, ניקח גלאס, אנחנו הולכים לעשות כיפת שלום טימבלס. הנה טימביאסט. אנחנו רוצים לעשות כיפת זכוכית כזאת מסביב, כמו שנעשה מפה. קודם בוא נעשה את הצורה של העיגול, אוקיי? בערך. משהו כזה. זה קצת מורכב לעשות במקום כזה. בערך. הנה, אני אראה לך. משהו כזה, ככה. אפילו הייתי יותר ככה. אני אסתכל איך עשיתי פה. נראה לי ככה זה הכי טוב. זה שתיים ואז שתיים, אוקיי. כן, אז פשוט נעשה ככה, ואז נרים את זה לגובה קצת, נעשה כניסה איפשהו, אני לא יודע איפה. העיקר שהדבורים לא יברחו לנו לכל כיוון. כי הם מטומטמות, הם הולכות רחוק ואז מתות, לא מוצאות את הבית. ככה זה בעלי חיים. זה לא כמו סוסים שהם יותר חכמים. כן, הם גאונים. אוי שיט, משהו פה לא. נראה לי טעית, עוד אחד. סימטרי. ככה. עוד אחד? אוקיי. אוקיי, זה בסדר? נכון? אני חושב. כן? אמור להיות פה... כן, בדיוק, סבבה. אוקיי, עכשיו בוא נגביע את זה טיפה. אני לא יודעת איזה גובה דבורים עפות. באמת, אולי לא צריך לבדוק את הדבר הזה. טוב, נראה. ננסה ככה. לא סתם, ננסה לסגור את זה מלמעלה גם. אוקיי, אני הולך לשאול בלי זכוכית. אני לא חושב שזה יספיק. אל תתגש לי איזה... אוי, מה? לא, היא יצאה. לא. איפה היא? לא, שתיכנס! אני אעשה את חופתה, חופתה. טימבלס פה מסתכל, לא, לא. לא, לכיוון שלי, אני לא מבין שזה אשכרה עובד. כנסי. אני אדחוף אותו מכאן, אני אדחוף אותו מכאן. אוקיי. הנה, אוקיי, הצלחנו. טימבלס תהיה טילם היום, למה לא מדבר? לא יודע. אוקיי, יופי, יפה גבוה, תגיד את זה? היא לא עפה יותר מזה. כן, יפה כזה, שלוש מחקים כזה. אוקיי, בוא נעשה את זה עכשיו, נעשה אחד פנימה. מה דעתך על זה? אורי, יתאים לסטביות זכוכית. לא רגע, פה זה לא... זה לעשות באלכסוני כזה. באלכסוני כזה. מוריד את הפינות. ולהוסיף עוד אחד לגובה. צריך להוסיף, כן, עוד אחד לגובה. אתה חושב שזה יספיק ככה או שלהגביע עוד? אני לא יודע. נראה לי כל עוד זה יעקוף את העץ, זה בסדר. אם נעשה את זה לא טוב. מה אתה עושה? לא, מה הוא עושה? שבור. אנחנו צריכים דלת עכשיו, תכף אני אעשה דלת. טוב, נראה לי טוב ככה, לא? חממה כזאת יפה לדבורים. אוקיי, אני אעשה מפה יציאה. אני אעשה זריז דלת, ככה. אוקיי, בוא נשים אותה פה. יאללה, יש לנו איזה. אני צריך עליך מלמעלה. אוקיי, אני מקווה שהם לא יברחו, זה די מעצבנים ברוכות. טוב, יש לנו ככה, אוקיי. אני רוצה לעשות עכשיו עוד כברת. אני לוקח מספריים, שים לב, תלמד. אני לוקח מספריים, לא רגע, אין פה אשן. אני צריך עוד מדורה. אתה יודע איך עושים מדורה? אני לא זוכר בעל פה. טוב, אני אעשה על זה אז. לוקח ככה, אוקיי. יש לי שלושה כאלה, אני יכול לבוא. צריך שיהיה מדורה למטה כדי להוציא את זה? צריך מדורה, נראה לי, כי אחרת הן מתעצבנות. אני תכף אנסים בקבוק, רגע. אוקיי, אני לא רואה למה זה משנה אם מתעצבנות או לא, כאילו, איך זה שאין מדורה זה גורם מתעצבן, אבל... כי העשן מבלבל אותם, אז הם כאילו, משהו כזה. אוקיי, זה הגיוני. טוב, אני אעשה בקבוק. בוא נראה אם אפשר לקחת את הדבש בלי שיהרגו אותי. יש לי קצת שטויות. אוקיי, באינבנטורי. אוקיי, אני אעשה ככה. לכולם יש. אוקיי, אוקיי, כן, מתעצבנות, שיט. אני מורן. אוקיי, תצבנות רק עליך. אני כלוא בפנים. אוקיי, אני צריך לחכות שזה יעבור להם. אוי, הרילו אותי. לא מתביישות. אוי, מצבניות. טוב, השגתי דבש. רגע, זה שהם קצת אחד, זה על גורם להם למות או משהו כזה? אני אבטל. אוי, אוי, תברחה, תצא, תברח, תסגור, סגור. אוקיי, טוב, לא יצאת מפה. היא ברחה, לא, יצא חוצה. היום צריך לסגור את זה מלמעלה? לא. היא עצבנית גם. אז היא לא אמור לגדוף אחרינו? כנראה היא עצבנית לא כזה הרבה. יש לך עוד זכוכית? כן, יש לי עוד הרבה. אוקיי, בואו ננסה לסגור את זה עוד. הדבורה הזאת הלכה לאיבוד. הנה, היא עדיין כאן. אני לא יודע אם היא תחזור. היא כבר לא עצבנית. לא עצבנית? אבל היא לא חוזרת גם. הנה, תכף יהיה לילה והיא אמורה לחזור לבית. אז בוא לא נסגור את זה עד הלילה כדי שהיא תחזור. כן, נכון. בוא ננסה להשיג מ... היא מתה! היא מתה! היא מתה? היא מתה! כי היא עקצה אותי. בעוד אחד עקצה אותך פה, אז גם היא מתה. אוי, שיט. יש כאן אחת, זה כן. כן, יש עוד בזה, היה כמה. אבל שתיים מתו לנו. איזה בסה, לא? למה? היא הייתה כל כך צעירה. איך היא התעצבנה עליך? בוא נלמד כדי שלא נעשה את זה עוד פעם. כי לקחתי דבש ולא שמתי לה מדורה למטה, נו. איך עושים מדורה? אני יכול לבדוק את זה. קאמפ. הנה. קאמפ פייר, צריך מקלות. צריך אוקלוג. נשיג אוקלוג. ספרוס לוג יעזור? ספרוס?
כל, נראה לי כל עוד זה לוגים זה לא משנה איזה. צריך מקלות, אבל צריך גם קול. אז אני מנסה להשיג קול. יש לי עץ. אני לא יודע אם קול רגיל אפשר או שזה רק צ'רקול. לא יודע. טוב רגע, אני אלך להשיג קול. נמשיך. אוקיי, הבאתי קול. בוא, תביא לי את הלוגס. רגע, כחל. טוב, צריך לסגור. לא משנה. יאללה. כחלוג, אך סטיקס. לא, סטיקס יש לי. אוקיי, עכשיו נשים ככה. צריך עוד. ככה נראה לי. או, הנה, קמפייר. אוקיי, יופי, אני אעשה עוד אחד. צריך עוד 3 נראה לי. הנה, עוד שתי, יש לי 3 קמפייר. בוא נשים. אוקיי, זה טוב. שים לב. בום, בום, בום. אוקיי. ועכשיו אני לוקח את הבקבוק, ואני יכול להוציא בלי שיתקפו אותי. או, מצוין. אוקיי, הנה, קיבלתי גם achievement מייל הצצו. בוא החוצה. טוב, צריך להמשיך את, להמשיך את, לשים את הזכוכית. אוקיי. בוא נסגור את זה לגמרי, נהיה לי מבורכות פשוט. תנסה לתפוס את הזכוכית, רגע. תעלה לעץ. שיט. תפוס! או. יאה! יאללה, שים. רגע, רק לעלות למעלה. לא צריך, לא צריך לעלות, לא צריך, פשוט תשים את זה. אוקיי. בדיוק, אופה, זהו, סיימנו. יש לנו חממה לדבורים. במחר, או מתישהו, אמור להיות עוד פעם דבש. כמה יש לי בינתיים? יש לי שתי דבש רק, אני רוצה 4 בשביל לעשות בלוק, שיהיה לנו בלוק של דבש. לך מבוא, לך, היי, תוקף אותי? אני לבש, אתה לבש. בוא לישון, בוא לישון, סגור, לישון, לישון. אני לבש. רגע. אני אשון אצל טיטו, זה המיטה החדשה שלי. אני אשן בבית הראשון שאני רואה. לא יודע של מי זה, אבל יש כאן בית. לילה טוב. או, בוקר טוב, בוא נחזור. אוקיי, הדבורים יצאו, אופה, הם עושות את העבודה, יופי. יש להם את האשן שלהם, אתה בא? רגע. או, הנה, יש פה כבר דבש. בוא ניקח. אופה, הן לא מתעצבנות. טוב, יש לי כבר 3 דבש. יש לך 3 זכוכית? יש לי 20 זכוכית. אוקיי, תעשה לי עוד בקבוקים. צריך להרבות אותם גם, בוא נרבה אותם. נתן להם פרח, קחי פרח. קחי גם פרח. אוי, קחי פרח. אופה. תראה, תראה, תראה חמוד, תראה. אופה, נולד דבורה קטנה. תראה, תראה, תראה חמודה. מיני דבורה. מיני דבורה. איך אני לוקח דבש? אין כרגע דבש, צריך לחכות שיהיה. בינתיים, בוא נעשה, בוא נעשה, נחכה. אני צריך עוד דבש אחד תכלס. טוב, עד שיהיה להם, בוא נעשה דבר כזה. תעזור לי לפזר ביקונים. בוא נראה לכם משהו. אתה רואה את המגדלים שם? קרוקס. המגדלים האלה זה מגדלים חדשים שהוסיפו. זה מגדלי, כזה לזרק עם אלייטרה. פשוט עולים פה מלמטה. מגדלי קפוץ כפי יכולתך. קפוץ כפי יכולתך, כן. אתה עולה לפה, ובום, קופץ עם אלייטרה. יש פה קומה כזאת. אפשר לקפוץ מיותר למטה, לא יודע מה. מה זה נותן מישהו? אהו. מישהו שם פה אהו. כנראה... כן. כנראה הוא נפל ולא הצליח לפתוח לאלייטרה, אז כאב לו, אז אמר אהו. אמר אהו, בדיוק. טוב, יש שם עוד אחד. עשו אחד אצלנו ואחד שמה. וצריך אחד אצל הכחולים, לא אני מניח. כן, זה יותר קרוב לכחולים, כלומר, לנו, אני בכחולים, אז כאילו. אז אני חשבתי לשים את הביקונים שלי, יש לי את השלוש ביקונים. באנדר צ'אס איפשהו. חשבתי לשים אותם פה ליד. נהיה לי מקום טוב. אני רק צריך בלוקים. יש לך איירון בכאלה? בלוקים של איירון? יש לי, אני לא יודע כמה. מקסימום ניקח מחווי. בוא נראה איפה השארתי את האנדר צ'אס שלי. הנה פה. הנה יש לי פה. יופי, יש לי פה. יש עדיין את הביצה של הדרקון, אף אחד לא ביקש. וואה. אוקיי, אני מבקש. 35 יעזור לך? מה? בלוקים? אני חושב שכן. רגע, גם לי יש. נראה לי. וואו, אין לי כמעט כלום. אפשר לשים לבלוקים של לפיד? אני לא זוכר. לא, יפה. יש לי 7 בלוקים. יש לי 21 של דיימונד, תבין? יש לי יותר דיימונד מאיירון. גם, נצטרך לעשות... המצב רע. מצב מאוד רע. טוב, אני אשתמש בבלוקים שיש לי, אני נשיג איירון אחרי זה. בוא נראה, הם השיגו לנו פה דבש? מה שלום הדבש? אתה עדיין לא, איפה דבורים? נעלמו. טוב, אז בוא נעשה את הביקונים. יש לי את השלוש ביקונים עליי. מה? אתה יכול להסביר לי למה יש דובי פנדה על התקרה של המבנה הזה? דובי... למה יש כאן שתי דובי פנדה על הגג? אתה מדבר על החביגדל, המגדל של חווי. אין לי מושג, טיפסו לשם, לא יודע. שמו אליי איתר ויפו. בוא בוא. הם מאוד כישרוניים. מה שנעשה עכשיו זה דבר כזה. אני אקח, נגיד בלוק של גולד, אנחנו הולכים לשים ביקונים על הרמה הכי נמוכה, אוקיי? אני לא בטוח שיש לנו מספיק לשלושתם, לפחות חלק. רגע, אם אנחנו עושים קומה ברמה הכי נמוכה, אז 9 בלוקים לכל אחד, אז יש מספיק. כן, יש לי גם 7. בוא נשים את זה פה ליד. יש... אני רוצה כאן. אוקיי. בוא נעשה כזה דבר. אוי, סליחה. זוז רגע. שים תחלי. הנה, שים פה. ופה. אוקיי, יופי. עכשיו אני אשים את הביקון. יש פה משהו שחוסם? יש פה בלוקים. לא, זה בדיוק. אחד ליד. היי, קיבלתי achievement. וואו, גם אני. לא, זה אתה. הופה, הנה, אני סוגר. הנה, עכשיו נשים כזה. רגע, אחד. מה אתה רוצה בו? ספיד? הייסט? אני חושב שבגלל שאנחנו ליד המגדל קפיצות, אני חושב שכדאי ספיד. יאללה, ספיד. בום. מי שיש בהייסט בעיר. יש ספיד? כן, יש לנו ספיד, מצוין. יופי, באמת לא מרגישים את זה קצת, טיפה. זה לא מגיע למרחקים גבוהים מדי, כי זה ביקון רמה אחד, אז... טוב, מה, אני מסתדר עם מה שיש. אז המגדל למרחקים? כן, אני משפיע גם למרחק. זה לא ידעתי. טוב, בואו נשים פה עוד אחד, במגדל הזה. היית תרומתי לעיר. אוקיי, אני כמעט מדעתי, יש לי לב וחצי. אוקיי, זה אחד, שתיים. בואו נשים כאן, יאללה. הוא פועל?
אמור. הנה, פה... יופי. אוקיי. יאללה, איירון. גולד, סליחה. גם ספיד, יאללה. גם ספיד בכל העיר. וואו! יאללה, מהירות. נכון? כן. אני לא מרגיש את זה, לא יודע, אולי כי יש לנו ספיד בכל מקום כבר, אז אני לא מרגיש את זה כל כך. איפה עוד אפשר לשים? אין בו מגדלים לשים בהם. תן לי מקום. רגע, בוא נראה אם ליד המטוס. על המזרקה, יאללה. המזרקה. יש פה כבר. מה הוא נותן? יש לנו כבר ספיד פה. אוקיי. כן, בגלל זה אני לא מרגיש, כי יש כבר ספיד בכל מקום. יש פה ספיד בהייסט. מאיפה זה בא? הנה, כאן יש. כן, כן, יש פה ביקון על המזרקה. או ש... בוא נשים אחד של ריג'ן, בוא נשים פה עוד ביקון. כן. לא, בשביל ריג'ן צריך את הלבל האחרון. כן? כן. טוב, בוא נשים אותו. ונשים כבר בלוקים בהמשך. לפחות שיהיה. שיהיה התחלה. בוא נשים בינתיים משהו. אתה יודע, יש לנו בלוקים. יש פה רסיסטנס וכאלה. שים לרמה הראשונה. אוקיי. מה נשים? מה אתה הכי אוהב? זה רמה 2 צריך את האלה. את הרסיסטנס וג'אמפ בוסט. כן, אבל כשיהיה לנו את הרמה השנייה, אני חושב שנשים ג'אמפ בוסט. בגלל שהעקרונית, בהנחה שאנחנו הארנו את המקום טוב, אנחנו לא נצטרך את דיסטנס. בעיקרון כן. למרות שאנחנו רבים בינינו, אתה יודע, זה תמיד עוזר. כן, אני מעדיף לחשוב שאנחנו לא נעשה את זה, כי כולנו חברים כולם. כן, אבל חברים רבים, אתה יודע. חוזרים לדבורים, בוא. בדרך. האם יש לנו דבש? איפה הם? הם לא עובדות, נו. או הנה, יש פה דבש. אוקיי. יש לך בקבוק? יש לי 6. יאללה, בוא תעשו. יש פה, סתגל. פה יש דבש, וגם פה. גם פה. הופה, זהו. טוב, תביא לי, בוא נעשה בלוק דבש ראשון. תביא לי אחד. שימו לב. כעת, בלוק הדבש הראשון שלנו, הני בלוק. בום. וזה עושה, אתה לא יכול לקפוץ. יפה. מאוד שימושי. היי. אתה מקבל דמג' אם אתה נופל על זה? בוא נבדוק. אני חושב שברמה מסוימת. אני בודק. אתה רוצה לייטרה. אוקיי, כן מקבלים דמג'. לא משנה. לא משנה, אל תנסו את זה בבית. טוב, אני לוקח את הבלוק, ואני הולך לשים אותו באמצע העיר שם, שכולם יקנו שיש לי בלוק. רגע, אני בא. איפה אתה? איבדתי אותך. אני בדרך למזרקה. המזרקה המרכזית? יש עוד מזרקה? לא יודע. לא נראה לי. טוב, הנה, אני אשים פה את הבלוק, מעל הקבר של... לזכרו של יוסי, הגולם. הוא היה כל כך צעיר. הנה, בום. וואי, זה יפה דווקא הבלוק. כן, רגע, נזיז את הטורץ' הזה? הנה, עכשיו זה גם סימטרי. זה נראה כמו בחור שמרים ידיים. אוקיי, יופי, אז טוב, אחרי זה נעשה עוד בלוקים כאלה. בוא נראה אם הדבורים השיגו עוד, כי יש עוד בלוק שאפשר לעשות מהניקום, מהבלוק, מהדברים האלה שמשיגים מהכברות. על המשושים האלה. המשושים. בשביל זה צריך שתי כברות שהשיגו דבש. אוי, בוא נגרום להם להתאהב. שיט, הם נכנסו. לפצות על השתיים שנהלכו. בוא נלך לישון זריז ונחזור, יאללה. אוקיי, עכשיו הם רק יוצאות כנראה, אז... יש אחד בחוץ? כן, יש אחד. אני רוצה ש... אוקיי, יש פה. רגע, אל תקח דש, אל תיקח דוש. לא לוקח. איפה המספריים שלי? ספר את הדבש. צריך את זה, בום. אוקיי, אני צריך עוד אחד. עוד אחד צריך. איפה כל הדבורים? תצאו. בוא נתרחק, הם בישניות, בוא נתרחק. הנה, יש לך בחוץ. יצא? לא, זה אחד, זה שראינו קודם. צריכים עוד. בוא נתרחק. כמה היו בהתחלה? לא יודע, הרבה. אני לא זוכר כבר כמה יש. כי המשכתי להרבות אחרי זה. אוי, הנה, יצא. יאללה, תמהר. מהר. אוקיי, יש פה כמה. יאללה, תעשו ביזנס. הם מתאהבות. אבל אין לי עוד 2, נכון? או, יש, אמור להיות. יש עוד 1. הנה. כן, אמור להיות, בוא נראה. איזה לא קיבלו. יש כאן כמויות מהם. הם לא רוצה, נו. תעשה אחרת. הן לא רוצות. או, הנה. יאללה, עוד אחד, עוד דבורה. עוד ילד. וואו, כמה דבורים. יש דבש. לא, יש? יופי, רגע. מספריים. בום. היא מתה. מה, למה? ממה היא מתה? היא נכנסה לתוך המדורה. למה? למה שתעשה את זה? היא לא חכמה במיוחד. לא, היא מטומטמת. טוב, בסדר, רבנו, מתה אחד, רבנו, עשינו 3. 2. 2, סליחה, 2. טוב, עכשיו אני אעשה את ההניקום בלוק, שעושים ככה. אופה, תראה את זה יופי. מה זה עושה? כלום. אין לזה אפקט. זה סתם לא יופי. כן. זה נראה טוב, זה כן. אוקיי, בוא נשים את זה גם שם. עד שכולם יקלטו שיש לי את זה, ואז אני אוריד את זה. סתם כדי להשביץ. רק שאני יגנבו את זה. בסדר, שיגנבו, יש לי עוד. אני יכול להשיג. בוא נשים את זה מעל זה? כן. כן? למה לא? אני לא מגיע. תרים אותי. רגע. כך. תודה רבה. בום. אוקיי, טוב. עשינו הרבה פרק כמו שאתם רואים. כן, זה בחור עם כובע. עשינו הרבה פרק כמו שאתם רואים. שיפרנו את תנאי המחיה של הדבורים. הוספנו ביקונים בשביל לשפר את תנאי המחיה של האנשים גם. אז זהו. מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים להיות מרץ' לערוץ בפרקנות הקבלסטון שלי שם. יש קישור בתיאור הסרטון. מקווה שנהנתם. תירשמו. ולהתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.